שלום. אורות. קי"ג שורה 3. הנועם האלוקי הזה המתלווה עם כל לגימה ולגימה של החיים, הוא מכשיר להביט על החיים ועל המציאות בעין יפה ובשמחת צדיקים. להכיר כי כל אשר עשה אלוהים הוא טוב מאוד. אנחנו חוזרים פה אחורנית אל המצב האידיאלי שריבונו של עולם רוצה בעם ישראל ובעולם. במצב הזה הוא מלא נועם, חיים נעימים, חמים, שמחים וכולו, נועם, שמחת צדיקים, עין יפה, כי כל אשר עשה אלוהים הוא טוב מאוד. כלומר, השם ברא את העולם כדי שיהיה נעים לאנשים, גם מבחינה מעשית ורגשית, ולא רק מבחינה רוחנית. כי כל אשר עשה אלוהים הוא טוב מאוד, כל. העולם, לא להתבלבל, הוא לא מיועד להיות חוויה של סבל. אנחנו יודעים שכרגע העולם הוא לא לונה פארק. העולם הוא לא גן עדן. אנחנו יודעים שלאנשים יש צרות. רבי ספר הישר, העולם הוא גה תלאות. העולם הוא חוויה של סבל. אנחנו יודעים את זה. אף על פי שיש אידיאולוגיות שרוצות שכבר היום העולם יהיה כזה נעים, כלומר מה שנקרא תרבות המערב, לא כמו מסילת ישרים, עולם של מילוי חובה, אלא עולם של מילוי הנאה, וכל מאמצי אנוש מופנים לך להגביר את ההנאות של העולם הזה. ממציאים עוד ועוד הנאות יותר נגישות ונגישות לכל אחד כדי להשכיח ממנו את גורלו האומלל. אנחנו יודעים את זה. אנחנו גם יודעים ש יש זרמים ביהדות הטוענים שהיהדות מאמללת
ולכן יש לבטל מצוות המציקות לאדם. הרפורמים, הקונסרבטיבים, הרבנים הליברליים, ואפילו לפעמים בפיהם של רבנים חרדים שמציגים את חיי הדת כגן עדן. זה הנחת עבודה של מלכוד עצמי. כי אם אתה משכנע אדם להיות דתי כי הדת זה נחמד, בעצם שכנעת אותו להיות רפורמי, כי שם זה יותר נחמד, כי שבת איך שאתה רוצה, להתרתן עם מי שאתה רוצה וכן הלאה. לכן אנחנו לא מכחישים שהחיים כרגע הם חיים קשים. כרגע הכוונה מאז חטא אדם הראשון. בזה אתה פך תאכל לחם וצער ועצב תולדי בנים וכן. וידענו שהיה מבול ועוד הרבה צור. וצריך להחזיק מעמד בצרות. אבל לדעת שכל זה זמני. ושהעולם הוא אמור להיות עולם מאושר. הוא נברא על ידי ריבונו של עולם כדי להיות עולם מאושר. הוכחות של אתאיסטים שאין אלוהים על ידי הוכחה הידועה, המבנה המשולש של הוכחה. א' הוא ב', ב' הוא ג', לכן א' הוא ג'. א', האל הוא טוב, ב', העולם הוא רע, ג', אין אל. הבנתם? אם האל הוא טוב, הוא עשה אדם טוב, הוא עשה עולם טוב. אל טוב עושה עולם טוב, ברור. העולם הוא רע. אם כן, אין האל, אלא אם כן אתה טוען שהאל הוא רע, אבל אתה מגדיר שהאל הוא טוב. לכן אין אל, הוכחה. קצרה מאוד. קוראים לזה הטיעון הדיסטליאולוגי. כלומר, העולם, אתה אומר, יש אלוהים, כן, הוכחה, הכל טוב. זה ההוכחה שלך, כן. הכל רע, אין אלוהים. אז אנחנו לא מכחישים שכרגע העולם הוא בעייתי, אבל זה זמני. הוא מיועד להיות עולם טוב. ויש לנו אפילו המפתח איך לעשות עולם טוב. יש לנו אפילו דוגמה. גן עדן לפני החטא. האם, כותב הרב קוק בגרות, הסיפור של גן עדן לפני החטא, זה כפשוטו או זה משל? האם באמת אדם הראשון היה שם? או זה משל לומר לנו שזה מה שאמור להיות ויהיה? הוא אומר, זה לא משנה. אנחנו אומרים שזה היה. היה באמת בגן עדן. אבל מי שיתעקש ויגיד שלא היה גן עדן אף פעם, כי היה קוף ואכול מה שאתה רוצה, אבל הוא מודה שהעולם הזה במהותו הוא גן עדן, ולכן יהיה גן עדן, אנחנו לא נזרוק על האבן ככופר, כי התחלת התורה
זה לא כפשוטו, זה סוד. אנחנו מסוכסכים בזוגיות, כן. תגידו, כשהתחתנתם, אהבתם, כן. אז בעזרת השם, תאהבו שוב. שיחה בית. אנחנו מסוכסכים בזוגיות. כשהתחתנתם, אהבתם? לא, רבנו מהרגע הראשון. בכל זאת אתם יכולים לאהוב. ברור שהטיעון הראשון הוא יותר קל מהשני. אבל גם השני הוא טיעון אמיתי. אותו דבר עם הגן עדן. לא להתבלבל. כשלומדים את הרב קוק, כאשר הוא מתאר מצבים אידיאליים, עתידיים, ולחשוב שהוא מדבר על היום. הוא אומר הרב קוק, אחד יגיד, החיים זה נועם אלוקי, המתלווים כל לגימה לגימה של חיים, כל לגימה לגימה של חיים זה צריך להיות מלא נועם, שמחת צדיקים, הכל טוב מאוד. ולכן, כיוון שיש מצוות שלא מסבות לי שמחת צדיקים, אני חדל, נכון? שומעים שקרים כאלה בשם הרב קוק. אבל אתה מבלבל בין מה שהוא אומר להיום ומה שהוא אומר לעתיד. בין מה שהוא מדבר על האידיאל שיהיה ובין האסטרטגיה היום. אנחנו בעד שלום, בוודאי אנחנו בעד שלום. נכון להביא 100 ציטוטים מהתורה שבכתב שבעל-פה השלום. טוב, אז אני לא מתגייס. אנחנו לא אמרנו שהיום אני אומר שיהיה שלום. היום יש אויבים, לעתיד יש שלום. אתה מערבב, היום אתה לא תלך בטענה של שלום? נו, יתקיים וינוחו בשלום על משכבם. זאת אומרת, זה הבל. אל תבלבל. אל תבלבל מה שכתוב בספר מאמר הדור, שעבודת השם יש הכובש וישר. הכובש מתגבר על יצרו. הישר הוא זורם אל הטוב. האידיאל זה הישר. אני מסכים, אני מסכים. אני לא רוצה להיות כובש את יצרי, אני רוצה לזרום אל הטוב. ואתה זורם אל הטוב? עוד לא. זה מה שהרב קוק אמר. הרב קוק אומר שבעתיד האידיאל זה יהיה הישר. אבל בינתיים צריך להיות כובש את יצרו. שנים, עשרות שנים, אלפי שנים, מי יודע. צריך לפעמים לדעת להבחין בין לשון הווה ולשון עתיד. לשון אידיאל ולשון מציאות. אז אנשים מבלבלים. איך אני יכול ללמוד את הרב קוק ולא להתבלבל? זה לא קשה. יגרות. יגרות זה למה יעשה? עכשיו, תעשה ככה. עכשיו, תעשה ככה. זה יגרות. שם אתה לא יכול להתבלבל. כן. אפשר להגיד שהמצוות היום זה הנועם? המצוות זה תמיד הנועם. אבל לומר שהנועם אלוקי מתלווה עם כל לגימה ולגימה של החיים, זה לא כך. כל לגימה ולגימה של החיים, יש גם בעיות בחיים. לא בישיבה פה. זה גן עדן שהיה, הווה ויהיה. אני מדבר על העולם. העולם, אדם לא לוגם בכל לגימה נועם אלוקי. אם הוא הולך לפי המצוות, אז כי לפעמים, א', יש לו צרות,